תודה. הרצאה הבאה בנושא Hacking HTTP2, New Attacks on the Internet's Next Generation Foundation. יש לנו את נדב אביטל, Application Security Research Team Leader באימפרווה, ונועם מזור באימפרווה, TAU, לא הבנתי איפשהו באמצע, אימפרווה לשעבר. מצוין. אז כמו שאמרתי, נדב מוביל את הצוות על Security Research באימפרווה, נועם היה בעבר ריסרצ'ר באימפרווה, עכשיו אני מבין שאתה סטודנט בתל אביב, לתואר שני, יפה מאוד. הולך לדבר על Hacking HTTP2, בבקשה. אוקיי, שלום לכולם. אז כמו שאבי אמר, אנחנו הולכים... שומעים? כן? הולכים לדבר על HTTP2 ועל התקפות חדשות ממושים של HTTP2. אז... אז כן, קצת על עצמנו. אז אני נדב, כמו שאבי אמר, אני מוביל צוות מחקר באימפרווה, תחום של אפליקיישן סקיוריטי, פלוס מינוס 10 שנים של ניסיון בעולם הזה של סקיוריטי, הם כלי הגנה, כלי תקיפה. נועם איתי פה, הם שהיה בצוות, מתמחה בעיקר בתחום של vulnerability research, וכמו שאבי אמר, הם עכשיו כבר לא באימפרווה, אבל תואר שני באוניברסיטה, שזה גם כבוד. עוד קרדיט, סטודנטים מהטכניון שהשתתפו איתנו בעבודה הזאת, אלכס מיידניק ואביחי כהן, זה גם להם מגיע קרדיט. אז מה העבודה שבעצם עשינו, על מה המחקר? המחקר הוא HTTP2. HTTP2 זה פרוטוקול חדש שמתעתד להחליף את HTTP1, פרוטוקול תקשורת המרכזי בעולם האינטרנט. HTTP2 זה בעצם איזושהי טריטוריה חדשה ולא מוכרת, ובעצם הפרוטוקול הזה מציג כמה דברים חדשים. יש כל מיני מכניזמים חדשים שנכנסו בפרוטוקול הזה, ובעקבות כמובן שהפרוטוקול הוא פרוטוקול חדש, אז יש גם מימושים חדשים. כשאנחנו באנו להסתכל על הפרוטוקול הזה, בעצם אמרנו, שאלנו את השאלה, האם גם הפרוטוקול, המימושים והמכניזמים האלו, האם הם פתוחים לשימוש. אז דבר ראשון, על מי בחרנו להסתכל? בחרנו להסתכל על כל הסרברים הפופולריים היום בעולם הווב, אפאצ'י, מייקרוסופט IIS, NGINX, עוד כמה מימושים חדשים יחסית של HTTP2, NG-HTTP2 וג'טי, זה מימוש ג'אווה, שכמו שאפשר לראות בגרף מצד שמאל, אז בעצם זה השרתים שפחות או יותר מרכיבים את רוב, בעצם, רוב עולם הווב. על מה אנחנו הולכים לדבר? אז בהתחלה נדבר קצת על המוטיבציה ועל הרקע למחקר הזה. נציג בקצרה את הטכנולוגיות המרכזיות שיש בפרוטוקול. בחלק המרכזי בעצם נועם ידבר על ההתקפות שמצאנו, ונסכם עם קצת מה אפשר לקחת מפה להמשך. אז על המוטיבציה, עם HTTP1.1, פרוטוקול סטנדרט שהשתחרר אי שם בשנות ה-90, שלא ממש מתאים לאתרים כמו שהם נראים היום. אוקיי, אתרים דינמיים עם הרבה מאוד ריסורסים, ריץ' קונטנט, כל אתר, תכף נראה גם בהדגמה, כל אתר יש לו הרבה מאוד ריסורסים שהוא צריך לטעון, דבר שמוביל כמובן לבעיות של latency. יש לנו בעיה אינהרנטית ב-HTTP1.1 של Head of the Line, שבקשות בעצם מגיעות באופן סדרתי. יש כל מיני דרכים לפתור את הבעיה הזאת, אבל אף אחד באמת לא הצליח לעשות את זה כמו שצריך. מה שמוביל לזה שאם מגיעה, יש בעצם כמה בקשות שמגיעות באופן סדרתי אחת אחרי השנייה, אז אם הבקשה הראשונה זה איזשהו ריסורס כבד, איזושהי פעולה חישובית כבדה, אז בעצם כל הבקשות האחרות נתקעות מאחוריה. והדרים, שזה גם כן בעיה ידועה, הדרים שחוזרים על עצמם מבקשת HTTP אחת לשנייה, כל הזמן חוזרים עוד פעם ועוד פעם, בעצם גורמים לנו לצרוך הרבה יותר קו, רוחב ופס ממה שאנחנו צריכים. אוקיי, פה יש איזושהי דוגמה, בקשה לאתר של אימפרווה, בקשה אחת בעצם שנעשתה בבראוזר ומובילה ל-123 בקשות
שבאות אחריה, בעצם ריסורסים שניתנים בתוך הדף, 2 מגה-בייטס בסופו של דבר שמגיעים לקליינט, ב-12 שניות, אוקיי, כמובן לא מצב אידיאלי. ובגלל זה הגיע, או גם בגלל זה הגיע HTTP2, שמה היו בעצם עקרונות הדיזיין שבאו, שעשו את הפרוטוקול החדש, מה העקרונות שרצו בעצם להביא לעולם. אז דבר ראשון, כמו שאתם כבר יכולים לתאר, הם נושא של מהירות. להוריד את ה-latency ולהוריד את ה-bandwidth. אוקיי? זה המטרה הראשונה והמוצרת. עוד איזשהו דיזיין, עקרון דיזיין שרצו לשמור עליו, זה האפשרות לעשות מעבר הדרגתי לפרוטוקול הזה, ואת זה הם עשו בעצם על ידי שני דברים. דבר ראשון, יש איזושהי אפשרות לעשות, יש איזשהו negotiation פרוטוקול, שמאפשר לך לעבור מ-HTTP1.1 ל-HTTP2, ובעצם הסמנטיקה, כמו שאתם יודעים, HTTP זה פרוטוקול טקסטואלי, אז הסמנטיקה של HTTP1.1 בעצם נשמרה. שזה כמובן מקל על המעבר לפרוטוקול החדש. עוד איזשהו עיקרון שרצו להכניס, זה הנושא של אנקריפשן, רצו שזה יהיה מנדטורי, בסופו של דבר זה לא מנדטורי, אבל דה פקטו כל המימושים, רוב הדפדפנים שמממשים היום HTTP2 עושים את זה מעל TLS, אז מה שנקרא, דה פקטו יצא שזה כן נעשה כך. אוקיי, פה איזושהי הדגמה על ריסורס שניתן בפרוטוקול HTTP1 ואותו ריסורס שנטען בפרוטוקול HTTP2. יכולים לראות את ההבדלים הגדולים בזמן הטעינה. זה ככה נותן טעימה לגבי היכולות של הפרוטוקול. אז מי משתמש בזה? אוקיי, הפרוטוקול שוחרר פלוס מינוס לפני שנה. וכבר אנחנו רואים שכל השחקנים המרכזיים בעולם הווב בעצם כבר משתמשים בפרוטוקול. שזה אומר כל הבראוזרים הגדולים, כרום, פיירפוקס, אינטרנט אקספלורר, אופרה, ספארי, ווב סרברים, כמו שאמרתי בהתחלה, הם כל הווב סרברים שבחרנו להסתכל עליהם. האתרים הגדולים, פייסבוק, גוגל, טוויטר, יוטיוב, כולם משתמשים כבר ב-HTTP2. ו-CDNים. אוקיי, CDNים גם כן בתור איזשהו שחקן מרכזי ברשת, גם תומכים, אינקפסולה, אקמאי, קלאודפלייר, כולם כבר תומכים בפרוטוקול החדש. אוקיי, עכשיו אני אדבר קצת על הטכנולוגיות, בעצם מה יש בפרוטוקול הזה. אז בגדול אפשר להגיד שנוספו פה 4 מכניזמים חדשים בפרוטוקול, שלא היו לפני זה. דבר ראשון זה משהו שנקרא סטרים מולטיפלקסינג, אוקיי? סטרים מולטיפלקסינג זה בעצם איזושהי יכולת לשדר על בסיס TCP קונקשן יחיד כמה בקשות במקביל, אוקיי? אם פעם היינו צריכים עבור כל ריסורס, בגדול, עבור כל ריסורס לפתוח קונקשן, כמובן שיש לזה אוברד מאוד מאוד גדול, ובעצם פה מנצלים איזושהי יכולת בפרוטוקול עצמו להעביר כמה בקשות בקשות ותשובות במקביל על אותו TCP connection. המנגנון השני זה מנגנון של flow control ו-dependency, שזה איזשהו מנגנון אופטימיזציה, בעצם יכולת שנותנת גם לקליינט וגם לסרבר, לשני הצדדים בתקשורת, לשלוט בכמות הדאטה האופטימלית שיכולה לעבור בחיבור, וגם כמו שאמרנו, יש לנו multiplexing, זאת אומרת יש לנו כמה בקשות ותשובות שרצות במקביל על אותו חיבור, גם אפשר להגדיר את ה-dependency בין אותן בקשות. אם אתה רוצה שהשרת יטפל באיזושהי בקשה בעדיפות גבוהה יותר מאשר בקשה אחרת, אתה גם יכול לציין את זה בפרוטוקול, וזה בעצם מאפשר איזושהי אופטימיזציה של התקשורת. דבר שלישי זה מנגנון דחיסה, מנגנון דחיסת הדרים, שמתבסס על פרוטוקול שנקרא HPAC. הזכרתי את זה בהתחלה, אז יש לנו הדרים שחוזרים על עצמם מבקשה לבקשה, שזה דבר שהוא מאוד, מאוד בזבזני, דוגמה נפוצה זה קוקיז. אוקיי, קוקיז עוברים איתך מבקשה לבקשה, ומי שמסתכל על קוקיז היום, אז יכולים לראות שבהרבה מאוד אתרים זה איזשהו ערך שהוא מאוד מאוד גדול. אין שום סיבה בעצם לחזור ולשדר את המידע הזה כל הזמן, אז משתמשים בדחיסה.
ומנגרון האחרון, מנגרון של סרבר פוש, שזה בעצם גם כן איזשהו שינוי תפיסה, במקום שהתקשורת תהיה מהקליינט אל הסרבר, שקליינט מבקש ריסורסים והסרבר מחזיר לו, יש לנו פה גם את האפשרות לסרבר לדחוף ריסורסים לקליינט, אוקיי? זאת אומרת, אם אתם ניגשים לעמוד הבית, הסרבר יכול לדעת בצורה של קונפיגורציה, הם בעצם כל מי שמגיע לעמוד הבית צריך לתת לו גם את האימג' 123, CSS וכיוצא בזה, וכבר להוריד את זה, לדחוף את זה לקליינט, זה נכנס לקש של הקליינט, ואז באופן כמובן הדברים, הקליינט, אחרי שהוא טוען את עמוד הבית, צריך את הריסורסים האלה, הוא מגלה שיש לו אותם בקש ונמנע את התעבורה המיותרת הזאת. אוקיי, אז ממה הפרוטוקול הזה בנוי? אז פה יש לנו בעצם בשקף הזה את כל יחידות המידע שמהם בנוי הפרוטוקול. היחידת המידע הקטנה ביותר שיש לנו בפרוטוקול הזה זה דבר שנקרא פריים. אוקיי, זה פריים, זה בעצם חלק משכבה בינארית. אוקיי, הפרוטוקול מורכב מאיזושהי שכבה בינארית ושכבה טקסטואלית. זה פריים, זה יחידת המידע הקטנה ביותר. הם יכולים להיות לנו כל מיני סוגים של פריימים. דאטה פריים, הדר פריים, סטינגס פריים, פריוריטי פריים, כל מיני סוגים של הדרים, שבעצם מחברים את הפריימים האלה ביחד, אנחנו מקבלים סטרים, אוקיי? שסטרים זה איזשהו יחידה שמרכיבה request ו-response, אוקיי? כמה פריימים מתחברים לנו לסטרים, סטרים זה בעצם ייצוג של request ו-response, ויש לנו הרבה סטרימים מעל connection אחד, אוקיי? ואפשר לראות פה בגרף, בציור הם שסטרימים יכולים להגיע בלי קשר, פריימים יכולים להגיע מסטרימים שונים, לא, כאילו, לא תלויים אחד בשני, וזה חלק מהכוח בפרוטוקול הזה. אוקיי, שוב, הם איזושהי דרך אחרת להסתכל על זה, מודל השכבות, אז כמו שאמרתי, TLS לא מחויב המציאות, אבל בפועל רוב המימושים בוחרים לעשות את זה ככה, אז מעל שכבת ה-TLS יש לנו את השכבה הבינארית, אוקיי? שבמעליה בעצם, או בתוכה, מורכבת השכבה הטקסטואלית, שהסינטקס נשמר פחות או יותר, דומה ל-HTTP 1. אוקיי? אמנם זה עכשיו מחולק לנו לדאטה פריימס ולהדר פריימס, אבל כשמחברים את זה ביחד, ובעצם אחרי שמסיימים לפרסר את המידע, זה מתרגם למשהו שהוא סמנטי מקביל ל-HTTP 1. אוקיי, עכשיו נעבור לחלק השלישי, התקפות. נעביר את זה לנועם. אוקיי, אז בואו ננסה לעשות קצת כיף. אז אנחנו הולכים לראות ארבע מתקפות מניעת שירות על מימושים של הפרוטוקול. כולם היו לא ידועות כשאנחנו דיווחנו עליהם לוונדורים, וכמובן שעבדנו עם כל אחד מהוונדורים למצוא פתרון למתקפות, ולא פרסמנו אותם לפני שידענו שכל השרתים מוגנים מפניהם, כל השרתים שבדקנו. אז מצאנו ארבע מתקפות על ארבע רכיבים משמעותיים בפרוטוקול, בדקנו אותם על החמישה שרתים שנדב הזכיר קודם, וכל אחד מהשרתים נמצא פגיע ללפחות אחת מהמתקפות, כשהמתקפה הראשונה שנראה, ה-flow control, פגע בהכי הרבה שרתים, כמעט בכולם. אז בואו ננסה להבין אותה. אז הרעיון הוא שהפרוטוקול מגדיר איזשהו אובייקט שנקרא חלון, שמאפשר לכל צד בתקשורת, נניח ללקוח, להגדיר לשרת בכמה מידע הוא יכול לטפל ברגע נתון. הרעיון הוא שאם לשרת אין מספיק משאבים בשביל לקבל את, אם ללקוח אין מספיק משאבים בשביל לקבל את כל הבקשה שהוא ביקש מהשרת, הוא יכול להגיד, זה הכמות זיכרון הפנויה שיש לי, השרת ישלח לו כמות מתאימה של נתונים, הוא יעכל אותה ואז יוכל לבקש את ההמשך של הבקשה. כשראינו את זה אז חשבנו ישר על התקפות, על low data rate, כמו שאנחנו מכירים מ-TCP, הרעיון הוא שאנחנו יכולים לשלוח בקשה ולא לאפשר לשרת לענות עליה. מי שמכיר, slow read זה מתקפה מאוד דומה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה פה. אז הקליינט יפתח חיבור HTTP 2. וישלח בקשה להקטין את הגודל חלון לגודל מאוד קטן. אחר כך הוא ישלח איזושהי בקשה למשאב גדול לסטרים מספר 1. בשלב הזה, הטרד שטיפל בבקשה בג'טי הולך לישון ל-30 שניות.
בשרתים אחרים כמו IIS ואפאצ'י צריך להמשיך להגדיל באופן איטי את החלון בשביל להשאיר את הטרד מחובר לסטרים ובעצם לא לאפשר לו להתפנות לסטרימים אחרים או לחיבורים אחרים. עכשיו תפסנו טרד אחד של השרת, אנחנו רוצים למנוע שירות מהלקוחות האחרים, אז אנחנו צריכים לתפוס את כל הטרדים. במה שהיינו יכולים לעשות ב-HTTP 1 זה בעצם לפתוח הרבה חיבורים במקביל, אבל פה יש לנו את האפשרות של המולטיפלקסינג, אז אנחנו יכולים פשוט לפתוח הרבה סטרימים. וזה מה שנעשה, וככה נתפוס את כל הטרדים של השרת ונמנע מלקוחות אחרים לקבל שירות. אז בואו נראה את זה קורה. אז אנחנו רואים פה במכונה אחת שאנחנו מרימים את השרת, במקרה הזה את ג'טי. ממכונה שנייה אנחנו מפעילים איזשהו קליינט לגיטימי שפשוט שולח כל כמה שניות בקשה לשרת ומקבל דף HTML בתשובה. וממכונה שלישית אנחנו מריצים את התוקף שלנו, ואנחנו רואים שאחרי כמה שניות הלקוח הלגיטימי פשוט מפסיק לקבל תשובה. עכשיו נפסיק את התקיפה ונראה שאחרי כמה שניות השרת מתאושש ומחזיר תשובה ללקוח. מגניב. אז בואו נעבור למתקפה הבאה. המתקפה הבאה היא קצת יותר מסובכת ונעבור עליה מאוד ב-high level. היא תוקפת את המנגנון של ה-dependency של HTTP 2. שהרעיון הוא שהקליינט יכול להגדיר לשרת איזשהו גרף של תלויות בין הסטרימים בשביל להגיד לשרת איך הוא מצפה ממנו להקצות משאבים לבקשות. זה מנגנון אופטימיזציה ואפשר להתעלם ממנו, אבל הוא יכול מאוד לעזור, לדוגמה אם השרת רוצה לבקש איזשהו עמוד HTML והרבה תמונות ורוצה להגיד לשרת שהוא מעדיף קודם לקבל את העמוד HTML ורק אז לקבל את התמונות. יש שתי בעיות עם המנגנון הזה. אחד, שהגרף חייב להיות עץ, והמימוש בהשרת בדרך כלל מסתמך על זה שזה עץ. והעניין השני הוא שלעומת מספר הסטרימים הפתוחים שיכולים להיות במקביל, שמוגבלים בדיפולט ב-HTTP 2, הגודל של העץ הזה לא מוגבל, מה שמאפשר לנצל את הזיכרון של השרת. ובמתקפה שמצאנו, אנחנו בעצם מנצלים את העובדה השנייה בשביל ליצור מעגל בעץ ולגרום לרקורסיה אינסופית. אז בואו נבין איך אנחנו עושים את זה. אז אנחנו יוצרים איזשהו עץ תלויות בשרת, לשם פשטות אנחנו מגבילים את מספר הסטרימים שיכולים להיות פתוחים בבת אחת ל-4. יוצרים איזשהו עץ תלויות שממלא את כל הזיכרון שהשרת הקצה לגרף הזה, ואז מוסיפים עוד סטרים אחד. מה שגורם לזה שהשרת ירצה למחוק את סטרים מספר 7 מהעץ. עכשיו אנחנו נשלח עוד בקשה, נגיד שסטרים מספר 3 תלוי בסטרים מספר 5, ומה שיקרה זה שסטרים מספר 3 יירשם בזיכרון במקום שסטרים מספר 7 היה בו קודם. עכשיו בגלל כשל והניקוי של הזיכרון בהשרת שבדקנו, הפוינטר מסטרים מספר 7 לסטרים מספר 5 יישאר שם, מה שייצור מעגל בעץ. יותר מאוחר שהשרת יריץ רקורסיה בשביל לסרוק את העץ, הוא ייכנס לרקורסיה אינסופית. כאן אנחנו יכולים לראות שהכתובת בזיכרון של סטרים מספר 7 ושל סטרים מספר 3 היא אותה כתובת, מה שגורם למעגל. בואו נראה את המתקפה. אז אנחנו מעלים את השרת, במקרה הזה NGHTTP 2, ממכונה אחרת, ומפעילים מוניטורינג בשביל לראות את ה-CPU ואת הזיכרון. ממכונה אחרת אנחנו מפעילים את הסקריפט של תקיפה, סקריפט מאוד קצר, ועכשיו אנחנו נראה בעצם כל שורה שמודפסת על המסך, זה בעצם קריאה לפונקציה הרקורסיבית, ואנחנו רואים שהוא לפעמים מקבל את סטרים מספר 5 ולפעמים את סטרים מספר 3, וזה כל הזמן מתחלף ביניהם. זה בעצם רקורסיה אינסופית, והוא ייתקע כשהוא יגיע למקסימום עומק של הרקורסיה. ב-NGHTTP 2 זה מספיק בשביל להקריס את השרת, באפאצ'י אנחנו יכולים להקריס ככה רק סטרים אחד, אז אנחנו נצטרך לחזור על הפעולה הזאת לכל סטרים בנפרד, ובגלל שזה HTTP 2, שוב, אנחנו יכולים לעשות את זה מחיבור TCP 1. עכשיו אנחנו רואים שהשרת בעצם קרס בסגמנטיישן פולט.
התקפה השלישית היא על IIS, היא הרבה יותר פשוטה וקצת עצובה. אנחנו תוקפים את המנגנון של המולטיפלקסינג, כשהרעיון הוא, כמו שנדב הסביר, שב-HTTP 2 אנחנו יכולים לשלוח כמה בקשות במקביל, לעומת HTTP 1 שחיבור זה בקשה אחת, או שעושים את זה באופן סדרתי, פה אנחנו יכולים לעשות את זה במקביל, אבל כל סטרים משוייך לבקשה אחת, וכל בקשה משוייכת לסטרים אחד. אבל זה חלוקה לוגית לגמרי, ואנחנו בעצם יכולים לשלוח שתי בקשות על אותו סטרים, שום דבר לא מונע מאיתנו את זה. אז בואו ננסה לראות מה קורה כשאנחנו עושים את זה. אז זה מה שעשינו, פשוט פתחנו חיבור HTTP 2 מול IIS, שלחנו שתי בקשות על סטרים אחד, וקיבלנו מסך כחול. בואו נראה את זה. כמובן שיוזרים לא יכולים לקבל שירות. אז זה שרת IIS, אנחנו ניכנס דרך דפדפן לראות שבאמת הכל עובד כמו שצריך. מגניב, וממכונה אחרת נריץ את התקיפה. ומסך כחול. התקיפה האחרונה היא על המנגנון דחיסה של HTTP 2. המנגנון דחיסה הזה בעיקרון נועד לדחוס את האדרים, שיכולים להיות חלק כבד בבקשות. הוא עושה את זה על ידי שמירה של טבלה עם אדרים נפוצים. הטבלה זה הטבלה האמצעית שאנחנו רואים, היא מורכבת מחלק סטטי שקבוע לכל החיבורים, ומחלק דינמי שמכיל את האדרים האחרונים שנשלחו בחיבור הספציפי הזה בכיוון מסוים. נניח שזאת הבקשה שהלקוח שאנו רוצה לשלוח, היא מכילה לדוגמה method get ואיזשהו user agent, ואנחנו רואים שבטבלה שלנו יש בשורה מספר 2 method get, אז הלקוח יכול פשוט לשלוח רפרנס לשורה מספר 2 בטבלה, במקום לשלוח ממש את האדר. הטבלה הדינמית מכילה את ה-user agent, כי סביר להניח שהוא כבר שלח אותו בבקשות קודמות, אז הלקוח יכול לשים רפרנס לשורה מספר 62 בטבלה, במקום לכתוב את כל ה-user agent שוב. אם יש אדר שלא נמצא בטבלה, אפשר או לכתוב אותו בצורה מפורשת, או לשים קידוד אופמן שלו. עכשיו, כמו במנגנוני דחיסה אחרים, התקיפות הדברים האלה, כמו זיפבום ומיליון לאף אטאקס, בדרך כלל מנצלות את החוסר סימטריה. בעצם הקליינט יכול לשלוח בקשה יחסית קצרה, שלא לקחה מיינו הרבה משאבים, שתיפתח למשהו גדול מאוד על השרת, שלשרת לא יהיו מספיק משאבים בשביל להתמודד איתו. וזה מה שאנחנו נעשה. במקרה הזה אנחנו נצליח להכפיל פי 4,000 את הכמות זיכרון שהשרת צריך לעומת הלקוח. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו פותחים איזשהו חיבור HTTP 2, שולחים בקשה שגורמת הכנסה של עדר מאוד ארוך לטבלה הדינמית, ואז אנחנו פשוט שולחים כמות די קטנה של בקשות, שכל בקשה מכילה הרבה רפרנסים לאותו עדר שהכנסנו לטבלה. מה שיגרום לזה שמבקשה בגודל 14 קילובייט, אנחנו נפתח אותה ל-64 מגבייט. בואו נראה את המתמטיקה. אז הטבלה הדינמית בדיפולט מוגבלת ל-4 קילובייט, אבל אנחנו יכולים להכניס עדר אחד שימלא את כל הטבלה, ואנחנו יכולים להכניס 16 קילובייט של רפרנסים לכל בקשה, מה שאומר שבקשה אחת ששוקלת 16 קילובייט אצל הלקוח יכולה להיפתח ל-64 מגבייט אצל השרת, ו-14 בקשות כאלה ייפתחו ל-896 מגבייט, מה שאצלנו במעבדה הספיק בשביל להקריס את NGHTTPD. בואו נראה את התקיפה. אז מה שאנחנו רואים פה זה איזשהו מוניטורינג על השרת, ומה שמעניין זה הטור של הזיכרון. אנחנו מפעילים את התקיפה, ורואים שהזיכרון קפץ ל-55% והמערכת עצרה. עוד כמה שניות הלקוח יקבל איזושהי הודעת שגיאה והמערכת תשתחרר, ואז הזיכרון יקפוץ ל-73% והשרת לא יעמוד בזה והוא פשוט יקרוס. אז אנחנו נראה את זה עכשיו, והשרת קרס, ואנחנו יכולים לראות שוב segmentation fault.
אנחנו ממשיכים לקבל כל הזמן על ההתקפות שמצאנו, התקפות דומות על מוצרים אחרים שתומכים ב-HTTP 2. אז דוגמה אחת לזה זה מה שקורה ב-Wireshark, שבעצם שמצאנו את המתקפה האחרונה, אז רצינו לדווח עליה למפתחים והקלטנו קובץ תעבורת רשת, פיק-אפ, ושלחנו להם אותו, והם פתחו אותו ב-Wireshark, ו-Wireshark קרס. מה שמסתבר זה ש-NG-HTTPD זה חלק מחבילת C שמממשת HTTP 2, קוראים לה NG-HTTP 2, והרבה מאוד מוצרים אחרים מסתמכים עליה בעצם, כמו Wireshark, ובגלל זה אותו באג שמצאנו בשרת נמצא גם ב-Wireshark וגרם לקריסה. עכשיו נדב יסביר איך להתגונן מכאלה דברים. אוקיי, תודה. אז ראינו את כל המתקפות האלו, ומי שמסתכל על זה אומר, אוקיי, זה לא נראה כל כך טוב, אז מה אפשר לעשות? אז אופציה אחת, טוב, בואו נגיד, עזבו אתכם HTTP 2, זה לא נראה כל כך בטוח, בואו פשוט נוותר על זה. אז לא בטוח שזאת הדרך הנכונה להתמודד עם הבעיה, כי בכל זאת הפרוטוקול הוא פרוטוקול טוב, והוא בא להחליף, הוא בא לתת מענה לבעיות קיימות, כאילו שיש בפרוטוקול הישן. חוץ מזה, גם אם תחליטו שאתם באמת בשלב הזה הם לא מאמצים את הפרוטוקול החדש ותבחרו, אתם יכולים לבחור איזשהו, לנסות לבחור איזשהו שרת, לפני זה, אם תנסו למצוא איזשהו שרת שמממש HTTP 2 בצורה בטוחה, אז כמו שנועה אמרה, בעצם כל השרתים שבדקנו היו פגיעים לפחות לאיזושהי מתקפה אחת. ואם אתם מחליטים לגמרי לוותר על HTTP 2 ולהישאר ב-HTTP 1, אז גם אף אחד לא מבטיח לכם שב-HTTP 1 לא יהיו בעיות. כמו שאתם יודעים, vulnerabilities מתגלים כל יום, אז תוכניות לעזוב את HTTP 2 בצד, זה פשוט לא כל כך ריאלי. אז בעצם האפשרות היחידה שנשארת לנו זה להסתמך על פאצ'ים. אוקיי? ופאצ'ים זה עולם בעייתי. למה זה עולם בעייתי? יש את מה שנקרא את הפאצ'ינג רייס, אוקיי? איזשהו מונח. אני בתור בעצם בעל אפליקציה, אם אני עכשיו הולך לאסטרטגיה של פאצ'ינג, אז יש הרבה שאלות קשות שאני צריך לשאול את עצמי שלא בטוח שאני יודע את התשובות אליהן. דבר ראשון, איך אני יודע בכלל שיש איזושהי פגיעות בשרת שלי? אחרי שאני כבר באיזושהי דרך מסתורית גיליתי שיש פגיעות בשרת שלי, בהנחה שלא פרצו לאפליקציה, איך אני יודע אם יש איזשהו פתרון לבעיה הזאת? איך אני יודע אם יש כבר פתרון, אם הוונדור הצליח למצוא איזשהו פתרון, איך אני יודע איך זה ישפיע על האפליקציה שלי? האם הדבר הזה נבדק כמו שצריך? יכול להיות שוונדורים מאוד ממהרים, במיוחד במקרים קשים, אוקיי, מי שזוכר את שלשוק בזמנו, הם וונדורים הוציאו תיקונים, הם חפוזים שלא בדקו אותם מספיק, ולא באמת פתרו את הבעיה, ויותר מזה שלא פתרו את הבעיה, יכול להיות שזה גם בכלל יפיל את האפליקציה שלי, אז יש פה כל מיני שאלות שדי קשה להתמודד איתן. ולכן הפתרון לטענתנו הוא virtual patching. אוקיי, שvirtual patching בעצם מה שהבעל אפליקציה צריך לעשות זה בעצם להכניס עוד איזושהי קומפוננטה ברשת בין הקליינט לסרבר, קומפוננטה שיכולה להיות או on-premise או בקלאוד, מה שרובנו קוראים web application firewall, שזה איזשהו גורם ברשת שבעצם מנטר את כל התעבורה שנכנסת לאתר, וברגע שמתגלה איזושהי פגיעות בשרת, אז בעצם הוואף דוחף עדכון סקיוריטי לתוך האפליינס, ותוקף עכשיו שמנסה לנצל את הפגיעות הזאת, נחסם לפני שהוא מגיע לאתר. מה היתרונות הברורים בגישה הזאת? דבר ראשון, בעל האפליקציה לא צריך להתעסק בכלל בסקיוריטי, ודבר שני, גם לא צריך לעשות שינויים בכלל בסרבר. הסרבר לכאורה נשאר פגיע, אבל הוא מוגן בגלל הקומפוננטה הנוספת שהוספנו.
אוקיי, עכשיו סיכום. אז ראינו את HTTP 2. HTTP 2 פרוטוקול מצוין, שאמור לתת לנו את העתיד לתקשורת ברשת. פרוטוקול שצובר פופולריות בצורה מאוד משמעותית, וכמו שהראינו, סובל גם מכל מיני בעיות אימפלמנטציה, שנובעות בעיקר משתי סיבות. סיבה ראשונה זה הנושא של האופטימיזציה. אוקיי, הפרוטוקול הזה מאפשר כוח מאוד מאוד גדול לקליינט לשלוט בקונקשן ובצורה שבה הקונקשן נעשה מול השרת. וכמובן, המימושים החדשים של HTTP 2 זה כמויות גדולות מאוד מאוד של קוד שהשתחררו לעולם. אוקיי, צריך לזכור ש-HTTP 1.1, אז יש לו כבר איזה 20 פלוס שנה שהוא נמצא בשטח, שחוקרים עבדו עליו, שהאקרים עבדו עליו, התגלו שם הרבה חולשות, כל הנקודות תורפה, לא יודע אם כולם, אבל רובם כבר התגלו, ו-HTTP 2 זה בהחלט לא המצב. אוקיי, אז יש לנו פה שילוב גם של הרבה מאוד קוד חדש שנכנס לעולם, וגם של כל מיני אופציות חדשות, כאילו שיש בפרוטוקול שנותנות הרבה מאוד כוח לקליינט, או במקרה הזה לתוקף, שזה שילוב לא מוצלח. אז מה המסקנות? דבר ראשון, HTTP 2 הוא כאן והוא יישאר איתנו לעוד הרבה זמן. דבר שני שצריך לזכור זה ש-HTTP 2 עכשיו מגדיל לנו את מרחב התקיפה בצורה משמעותית. יש לנו את כל המנגנונים שדיברנו עליהם, יש לנו קוד חדש, ויש לנו בעצם עוד איזושהי טריטוריה שאף אחד או יחסית מעט נכנסו אליו וחקרו אותה לעומק. בעצם העבודה שעשינו בזמנו שרק התחלנו אותה, אז לא מצאנו שום עבודה אחרת בתחום, ובגלל זה גם זה היה חלק מהסיבות שעשינו את העבודה הזאת. דבר נוסף זה בתור איזשהו אקוסיסטם, אם מסתכלים על HTTP 2, אז אפשר להגיד שהוא עדיין לא security mature, אוקיי? בדיוק מכל הסיבות שאנחנו דיברנו עליהן. וגם יותר מזה, היום האתרים שמשתמשים ב-HTTP 2 עדיין לא משתמשים בכל הטכנולוגיות שהזכרנו אותן. אוקיי, נגיד סרבר פוש, כאילו מעט מאוד, כאילו אתרים משתמשים בזה, או סרברים משתמשים בזה. אוקיי, ברגע שיתחילו להשתמש עוד ועוד במנגנונים הבאמת חזקים של HTTP 2, אנחנו כנראה נגלה עוד ועוד חולשות במנגנונים האלו. אוקיי, ודבר האחרון, זה בעצם מה שראינו, איך אנחנו הולכים להתמודד עם זה. אז אסטרטגיית הפאצ'ינג זה אסטרטגיה ש... קשה מאוד לנצח במרוץ הזה, ו-Waf to the rescue. תודה. שאלות? אוקיי, אני אחזור על השאלה. השאלה הייתה אם אפשר לעשות disable לחלק מהפיצ'רים בפרוטוקול. אז לחלק מהפיצ'רים אפשר לעשות disable, חלק, מה זה disable? חלק מהפיצ'רים הם בעצם אופציונליים. מה זה? כן, כן, חלק מהפיצ'רים הם אופציונליים, זאת אומרת במימושים, לא כל המימושים בחרו לממש את כל הדברים. לדוגמה, שניסינו לבדוק את מנגנון התלויות הם בג'טי, אז ראינו שפשוט בחרו לא לממש אותו ובעצם להתעלם לחלוטין מכל הטראפיק שמגיע. אז... עוד שאלות?